4.40 ענית? אני לא בעד כסף קטן. לא, אבל זה הולך וגדל פה. זה בסדר, גם הכסף הקטן לא בעדך. צ'יקי, כבודו, איתך. אני אומר. צ'יקי, כבודו, הכל טוב איתך? שאני אסדר לך משהו אולי? למה אתה מתכוון? לא יודע, אולי אתה רוצה משהו, אתה רוצה לשתות אולי? אלה היו מילותיו האחרונות, לפני שסגר לעצמו בטעות את הריץ' ראץ' על האגוזים. נהג, אל תעשה חיים. אז אתה מסודר. יש עוד דבר אחד שהייתי רוצה. נו, דבר אליי. יש איזה עוף מוזר אצלכם בתוכנית. דבר. הייתי רוצה ללמוד להיות כמוה, פחות או יותר. כמוה, אני חושב שאני מבין למה אתה מתכוון, בן אדם, אני אסדר אותך ברמות הגבוהות ביותר. בואו נקבל לפה, במיוחד בשביל צ'יקי הארייט, אתי פולישוק! צ'יקי בוא. צ'יקי אח בוא. אפשר לעשות שהייתה קודם פולישות או שחייבים רגע, אני אביא לך שישמעו אותך פולישות. לא נורא, נסתדר איתה. יופי, בואי תתזזי אותי באמת. טוב, אתה רוצה ללמוד, אז שים לב. היא תעשה את הדברים שלה ואתה תחזור אחריה. בסדר? יאללה, אתי, תני לו. 3 1, 2, 3, 4, 5. למה אתה לא עושה כלום? מה זה הקעקע הזה? מה זה? מה? לא הבנתי. רצית ללמוד לרקוד כמוה. לא רוצה ללמוד לרקוד כמוה, אני רוצה מה? ללמוד לדבר כמוה. מה זאת אומרת, בלי לזוז? בלי לזוז. טוב, אתי, מלך או לא מלך, אז תגידי משהו והוא יחזור אחרייך. בוגי בוגי. בוגי בוגי. לא רע. עוד רע. משהו, אתי? מההתחלה הכל. מההתחלה הכל. יפה. חמודלה. סליחה עוד פעם? חמודלה. חמודלה. טוב. ואחרון? גלים. בלי התנועות אבל. גלים. ועוד אחד אחרון, אתי? אני בתור. לא, אני בתור. תודה רבה לאתי פולישוק, המלכה. ומלווה אותנו כבר כל כך הרבה זמן. תודה רבה לאתי פולישוק.